הילדים שלי לא יכולים שלא להביט בקנאה בחגים הנוצרים הניבטים אליהם דרך מסך הטלוויזיה. למה לנו אין ארנבון פסחה, מתנות מתחת לעץ השוח ואור? סתם אור מרצד, עליז ושמח, שאין לו כל קשר לפרעות, מלחמות וחורבן. יש בחגים היהודים הרבה אור והרבה שמחה והרבה יופי. השאלה, מה בוחרים להדגיש? חגי ישראל פשוט מוצגים בצורה של שחור לבן. יש את הטובים ויש את הרעים. הטובים זה כמובן אנחנו, זה נשאר קבוע. באופן אירוני למדי, הציונות נכסה את כל חגי ישראל ובעצם הפכה את לוח השנה העברי מלוח שנה דתי, אפשר להגיד, ללוח שנה ציונית. מה נשתנה הלילה הזה? סיפור יציאת מצרים הוא לא סיפור של התקרבנות, זה סיפור של עמידה על הרעיון שאתה בן חורין, שאתה מצווה להיות בן חורין ושזה לא מובן מאליו. יש שם ברית מופלאה בין יוכבד מרים ובת פרעו, ברית שחוצה את כל הקווים האפשריים ומשתפות פעולה בשביל מה? בשביל להציל תינוק. והתינוק הזה, שהוא תינוק עבדים, נותנים לו חינוך של בן מלך והוא הופך להיות מנהיג. הנה המשנה החינוכית שלנו. כשהציונות התחילה והיה איזשהו צורך במיתוסים לאומיים, אז בעצם שינו את הדגש של החג לנס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו, זאת אומרת, הכל זה לא אלוהי, זה הכל בידיים שלנו. גם לא יהודי אחד בהיסטוריה הקדומה ובימי הביניים וכמעט עד ימינו דיבר על חג חנוכה כחג צבאי, עם ניצחון צבאי. אפשר לספר אותו כסיפור של מאבק לחירות, של מאבק נגד שיעבוד. ובמובן הזה להדליק את האור של חנוכה ולקדם חירות בעולם, זאת בוודאי מצווה מאוד גדולה. אליעזר שטרום, אולי האחרון שראיין את הארכיאולוג האגדי שמריהו גוטמן רגע לפני פטירתו. לזכותו של גוטמן נזקפות הגליות מצדה וגמלה, והוא אחד מהבורים המובהקים של האתוס הציוני. הוא אומר, באנו והיינו בלי דמויות, היינו בלי אגדות. חיפשנו, היינו רעבים לאגדות על מיליטריזם. והוא סיפר לי איך הם מחליטים שהם מייסדים את התרבות של לעלות למעלה ולהתחיל לספר את אגדות המתאבדים על ההר. שזה גם מיתוס מיליטריסטי היום ונורא. כלומר, במשך עשרות רבות של שנים, הנוער בארץ ישראל גדל על המיתוס ההתאבדותי הנורא הזה. איש היה בישראל בר כוכבא שמו, איש צעיר גבה קומה, אין זוהר לו. בר כוכבא היה מישהו גדול אצילי, הוא בעצם היה גיבור. בשנת 132 לספירה פורץ מרד בר כוכבא ומוקמת מדינה קטנטנה באזור יהודה בירושלים, והיהודים מריחים טעם של מדינה, והעסק הזה נגמר בחורבן נוראי, הגדול באסונות שפקדו את העם היהודי עד לשואה. באה הציונות, היא הייתה זקוקה לסמלים ולקחה מהגורן ומהעקב את מה שהיא מצאה, והיא מצאה איש שבאופן פיזי מתואר כבריון דגול בתלמוד, והפכו אותו לגיבור. חג פורים, חג פורים, חג גדול היהודים, מסכות רעשנים, שיר וריקודים. החג הקשה הוא פורים, ועם המצווה של זכור את אשר עשה לך עמלק, וזאת מורשת קשה. מה הסיפור של פורים? סיפור של איזה ניצחון של יהודים על הרשע העולמי, נכון? על שנאת ישראל העתיקה. המגילה שבעיניי יצירת מופת ככה עטופה בהרבה עטיפות צבעוניות ובהרבה אלכוהול והרבה סקס ותככים, כל מיני דברים כאלה, נגמרת בצורה קשה. אתה רוצה להוסיף עוד משהו היום ונורא? כבר גמרנו, כבר ניצחו היהודים, גמרנו, הם הרגו את אויביהם. מה הם באים למלך אחשוורוש?
מה הם אומרים לו? אדוני, לא הרגנו מספיק אנשים, תן לנו בבקשה עוד יום אחד קצת, יאללה, אנחנו צריכים להרוג עוד איזה 100,000 אנשים. רק צריך לזכור את פורים 1994, תשעים ד' בחברון, אפשרות לפרש אחרת את פורים תמיד תמיד תסכן את קיומנו ואת בריאות נפשנו. אנחנו חיים פה בחרדת קיום כל הזמן שמוזנת באמצעות בין היתר, באמצעות הסימבולים האלה, באמצעות החגים. והרצון הזה להתחיל עכשיו לימודי שואה בגנים נשמע קצת מטורף. ולימודי שואה לא ממקום של ללמד איזה לקח אוניברסלי. להכניס בהם את חרדת הקיום כדי שילכו לצבא. היהודים לוקחים את הרכיב הקורבני ואומרים, זהו, זו התמצית של ההיסטוריה של העם היהודי. צר לי לומר שלא כל ההיסטוריה היהודית היא היסטוריה של צרות, של רדיפות ושל מהומות. אהלן וסהלן, אהלן ביקום. חג המימונה זה החג היחידי שנראה לי שהציונות האשכנזית לא יודעת איך להכיל אותו. כי זה חג שאין בו שום התקרבנות, אין שום רשע, אין שום אויבים שקמים עלינו לחלוטנו, נהפוך הוא. זה חג של שכנות, של ידידות, של דלת פתוחה, יחסי יהודים ערבים, חג שמוטען במשמעויות מטריאכליות, נשיות, זאת אומרת הנשיות, האישה במרכז השולחן. חג הוא לא היסטוריה, חג הוא לא שיעור בהיסטוריה. כל עניינו של חג שיש לו רקע היסטורי הוא להביא את העבר אל ההווה ולגייס את העבר למען ההווה יותר טוב למען העתיד. השאלה היא כמובן מהם התכנים שהחג ניסה לצקת בנו, והאם בתום תרועת הפסטיבלים יצאנו בני אדם טובים יותר.